אומר הרב בעל הבן ישחי בספרו יהודי חיים, הוא אומר כתוב ש אז ימלא שחוק פינו שעון הרונה על המזמור בשוב השם בציבת יון היינו כחולמים. אז הוא בקשה קושיה גדולה, כתוב שמחנו כמות עם ניתנו, כמה שאנחנו סבלנו תשמח אותנו. סבלנו 1931 שנה וחורבן הבית השני עד היום, אז איך ישלם לנו 1930 שנה? אלף השישי נגמר, גמרנו. אז הוא אומר כמה פירושים. פירוש אחד, הוא אומר שפעם אחת בא רבי אברהם הלוי לשמוע דברי תורה מהארי הקדוש, והוא ראה אותו שהוא יושב הארי הקדוש ומתנמנם, והיו שפתיו רוחשות באמצע השינה שלא היה מדבר. אמר רבי אברהם הלוי אצלו לשמוע מה מדבר, קרב לשמוע מה אתה באמצע השינה שלך, מה אתה מדבר הארי הקדוש? ויקץ, התעורר הארי הקדוש וישאל לו, מה אדוני לומד עכשיו? אמר לו רבי אברהם הלוי הארי הקדוש, מה למדת עכשיו שאמרת בפה שלך? אמר לו, פרשת בלעם. אמר לו, יאמר לנו מלדה מעליותה, תגיד לנו זה מה. אמר לו, תראה, אני נשמתי עתה לשמיים ושמעתי שם דברי תורה חדשים. אמר לו, אדרבה, תגיד לנו, אנחנו תלמידים שלך, תגיד לנו. אמר לו, חייך, אם ידרוש לכם 80 שנה רצופים לא יספיק להגיד לכם מה שקיבלתי שעה אחת הפרשה. מה אגיד לך? אז אומר, אם ככה, בשוב השם בציבת ציון, הנה כחולמים, כמו החלום של הארי הקדוש, ששעה אחת כמו 80 שנה, ואדם מתענק בטובות שעה אחת כנגד ימים ושנים. בא חכם אחד מחייך אושיה אחרת. כתוב במרגלים, הלו שעה באב המרגלים זה קשור, הלכו 40 יום, קיבלו עונש, יום לשנה, יום לשנה. אז אנחנו יכולים להגיד לבונו של עולם, למרגלים עינשת כל יום לשנה, גם אנחנו, תן לנו עכשיו 1931 שנים, תיקח אותם, תחבור אותם בשס הימים, אנחנו רוצים יום לשנה, יום לשנה, כמו המרגלים. יאמר לחזור יחות נמד, אם מה אתם צודקים, קחו. אז התהפכו לנו הימים, הזמנים האלה ל-1931 כפול 16 ימים. מה בא לכם נגיד רבונו, ראש העולם, כתוב מרובה מידה טובה יותר ממידת פורענות. פורענות, אתה נתת לנו על כל יום שנה, עד לטובה צריך יותר. אומר, שמחנו כמות עם איתנו. אומר, טוב השם, תן לכם כמות עם איתכם, כל יום שנה. אתה כבר נותן שנות, ראינו רעה. על כל יום קיבלנו שנה ברעה. עכשיו תתן לנו על כל יום יותר 500. תראו לכם איזה תענוג ואיזה חשיבות יהיה לנו באורך ימים בזמן ביאת המשיח.